כל השטח שמים רשת. הרשת טובה להרבה דברים. למה טובה הרשת? קודם כל, אין ציפורים. דבר שני, מתחת לרשת צריך להשקות פחות. מתחת לרשת יש פחות... דבר שלישי, הפרי מתחת לרשת יותר טוב. וגם הרבה פחות הסתתקויות. זאת אומרת, לרשתות יש יתרונות, הרבה יתרונות, מעבר לזה שתעשה הדברת לציפורים. באזור ירושלים נכנסים 100% מהמטעים ברשתות. אחד הטרק המוהל הוא רבע השבקי. شبكة تمنع العفافير من الدخول وكمان لها فوائد اللي هي قضية الري انك انت بتصير تروي اقل وبتحافظ على الثمرة لان الشبكة هي لها ثلاث فوائد شفت الرشاطات سميم على العيسين لو انت كان شو كونستركتيا سميم على العيسين قشرين مستدرين شو كونستركتيا زي ولا ما شو كمو 2000 شكل دولار الرشاطة اللي بس تفرش على السجر عمليا مش مجل عملنا نحن عوارض حديد ومفرش على حديد فش على سجر مثل ما هي بتكلف تقريبا 2000 شيكل للدولار. وهي مخزكة لفخور 10 سنين. والعمر الراشد هو تقريبا 10 سنين يعني عمليا. 10 سنين ما بتبدلش. ככה זה נראה, אתם יכולים לראות את זה בכלל, זה עומד, זה יושב על העצים, ממש על העצים. מה עוד אפשר לעשות? דברים פחות טובים, יש חומר שנקרא ארבין, כן, יש לך אותו פה, טובלים, מקלות, החומר הזה מסריח ולוחה את הציפורים, תולים אותו על העצים וזה עושה משהו. יש עוד כל מיני דברים שמפחידים, יש קולות, יש כאלה רמקולים שמשמיעים קולות. في طرق ثانية هي طرق مثلا عمليان بيجيبوا مادة اسمها أربين بيغطوا شقفة المادة هي وبيعلقوها على السجارة لحتى كثير كريهة ما بتبعد عصافير كمان المادة هي بيستعملوها الغيارف مشان تبعد الخنازير كمان מה אסור לעשות? יש חומר שקוראים לו נזירון. אחרי שפרח, אחרי הפרמיאדה בסוף הפריחה, שמים את הרשת. אם עשית את זה, גם זבוב אין לפני. זבוב לא נכנס בתוך השם. מה? זה לא, רק צריך לראות, אפשר ללכת, יש פה, במטעים פה, במרום גולן, ברום עושים את זה, אין שיטה מיוחדת, אבל זה שם, זה כאן. מגלגלים את זה למקנה. כן, שמים על העצים, יש כאלה שיש להם תפרים, אבל זה יחסית קל מאוד. ובנסבל על העסקיר, אהם שאלה בשבדו עליה, ממנוע רש ונוסרון. שהיה בדמון כבר שאלה מסגר, אני פעס טוב. מזורון זה חומר עושה סרטן. ואני, גם מי שמרסס וגם מי שאוכל, חס וחלילה יכול לקבל סרטן. חוץ מזה שהיום בודקים גם, גם אם אתם רוצים להיות לא בסדר, אז היום בודקים, ואם ימצאו מישהו עם מזורון, לא כדאי להיות שם. هل مسرور مادة مصاب في العملية مادة مضرة بالصحة الإنسان عشان هيك اللي منعوها كمان مشان البيئة منعوها مادة مسرور ممنوع منع البيت تنرش بالمسرور زنكوسكو أنا مني أشوف إنك تريد أنت أنت كتامين هاي زي كتامين شو ما بيتريا أنت كتامين أنت بيتريا ما هو شيء החומר הטוב ביותר בדבר הזה הוא המרקול. יש גם עוד חומרים, מה נגיד, גם עושה את העבודה, אבל המרקול. אני לא הייתי נוגע בזה, אבל אחר כך ניגע לנושא של פוריות, ויש לזה קשר. في המרד, המרד פטרי, גם על בוקע בני על הגורק, ומדו לו ברשו באמת נוחסי אסמה אחרות. איך אנחנו מגדירים את הפוריות במטע? יש לנו המון שנים שאנחנו עם מעט פרי, או כמעט בכלל בלי פרי, ואיך אנחנו יכולים להגביר את הפוריות? אז קודם כל, הבודבן, אם הוא פורח לבד, אם זה זן שפורח לבד, נניח בורלה לבד, דינג לבד, לא ייתן פרי. הוא לא יודע, הוא לא יודע לתת פירות, אלא אם כן
עוד מישהו פורח יחד איתו. אם בולה יפרח יחד עם ועד, או עם שיינוק, אז יהיה פרויקט. אם יש מקרה כמו זה, שיש לנו כאן פריחה, והזן המפרה עדיין בלי פריחה בכלל, לא תהיה, לא יהיה פרי. זאת אומרת, צריך שיהיה מפרים. هون بنرجع قضية الازهار والعقد عقد الازهار عمليا هي قضية مهمة جدا ممنوع الزرع صنف واحد بالارض نفسها عمليا عندك ثلاث درامات ممكن تزرع مثلا بينك لحالك لازم تخلط الازهار باكثر من صنف بس كمان بالمقابل ما بصيرش تحط انت بينك مثلا مع هيدل اللي هو بده وقت لحتى يزهر عمليا لازم تحط انت بينك مثلا مع ستيلا اللي بيزهروا سوا مشان يخصبوا صرف يخسر اتخاذ غبار طلع من الزهر الصنف لصنف عملية. מי שעושה את ההפריה זה דבורים. וצריך הרבה דבורים. לכל דונם, או לכל שני דונם צריך כברת. אם יש קצת דבורים, מי שלוקח את האבקה מפה ושם אותה פה, גם אין פרי. יש מעט פרי. וצריך הרבה דבורים שיהיו במקום. מה נדחה הפרית מנחל? وأهمية النحل بالنسبة للعقد عقد الزهر مطلوب هو ما يقارب النحلتين عملية الخليتين لكل درهم. الدبار خالد من المدرسة شبهين زي نشمور عن هأليم شو لقيت عاد صوف هنا عاد سبتمبر أكتوبر أمي استضيف بوغير فلتمين برغوص عيسيم بلي أليم بس نخون شاين ماي و והמים הולכים לתפוח באותו זמן, אבל מה שהם עלים זה בגלל הכריות ובגלל קצת קוספור. ואם שומרים על זה, אז יש ביטחון יותר גדול ששנה אחרי כן יהיה לכם. في قضية مهمة جدا هي عمليا المحافظة على الورق لحد عمليا لفصل الخريف بعد الثمر يعني. شو بيصير عندنا نحن؟ مقطف الكرزات وهذا هو بطل نهتم بالكرز. عمليا الكرز هو الاهتمام تبعه بعد الثمار، ليش؟ لانه في مرض الكريوز اللي هو مرض خطير جدا بتلاقي انه انت بتشتغل بشهر 7 بشهر 8 كت ورقه لسنه الجايه عمليا البرعم ما فيش الورق اللي يذم البرعم وينفخ البرعم عمليا، تقوي البرعم لسنه السنه اللي بعدها. ودبار ولو اخرون بل زي لعتب عيצוב نخون. עיצוב נכון, יכול להיות שכדאי לעשות סיור פעם, לראות בחווה בפיכמן, פה לא רחוק, מה אנחנו חושבים, איך צריך לעשות את זה, ובעיצוב נכון, בכיפופים נכונים, בשמירה על אור, תאורה, אנחנו גם מגדירים מאוד את הפורים. כפי שאלה מהום היא תג'דיב לסג'רה, עמליה, היא עמליה תקלים. לבן תתחל לסג'רה חוט השמס על הברעם, ואז השאלה תחל מהום מג'דה. תחל לך שכון נכניש לגרוף. وزرع بالعين على في هون عند هن محمية بسموها أو أرض كبيرة اللي هن هي نموذج عاملينه للزراعة بالنسبة لثلاث الكرز باسمه بفخمن بفخمن ما بفخمن كيف شو أصل سيو كتيف كتير بنصه شو كتيف تيو أخي طول زين